שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. בזמן שבישראל חגגו או ציינו את השנה החדשה, עזה המשיכה לבעור ועשרות נהרגים בה מדי יום חול ויום חג, רובם מאש הצבא הישראלי, רובם המוחלט. אנחנו עדיין כאן במתכונת מצומצמת אך פקוחת עיניים, להמשיך במפעל התיעוד, הבירור, ההתנגדות והחשיבה שלקחנו על עצמנו, כולנו ביחד כאן. היום מתארחת כאן בפעם השנייה עורכת דין אסנת ליפשיץ, העומדת בראש המחלקה המשפטית של עמותת גישה. בשבוע השני של עיניים על עזה, אז ביוני, היא דיברה איתנו על מאבקם של תושבי עזה הנצורה לעזוב אותה ואף לחזור אליה. כבר אז סימנו לעצמנו לחזור ולדבר איתה על המאבקים שהיא וחברותיה מנהלות בבג"ץ להכנסת הסיוע ההומניטרי לעזה. כששמענו לאחרונה שהם משכו את העתירה שלהם, ולא בגלל שקיבלו את מבוקשם, או שנפתרה הבעיה, נדהמנו מהצד יוצא הדופן, והזמנו שוב את אסנת, כדי שתסביר לנו על הרקע למהלך ומשמעויותיו. אסנת, כרגיל, תדבר במשך 8 דקות, אחר כך אנחנו נפתח את הצ'אט לשאלות, אתם מוזמנים לשאול שאלות בצ'אט, אני אקריא לאסנת את השאלות והיא תענה עליהן. אסנת, תודה רבה שהצטרפת אלינו היום, הבמה שלך. תודה רבה, אני כן אתחיל שוב ואגיד שאני מאוד מודה על ההשתתפות וגם על היוזמה בשבילנו ובשבילי בכלל, זה מאוד מאוד מרגש לדבר עם אנשים שרוצים לשמוע מה באמת קורה ברצועת עזה. אז הדברים שאני אגיד היום דורשים הרבה מאוד זהירות. בג"ץ ומערכת המשפט בכלל, אנחנו יודעות את זה, נתונים למתקפה, לביקורת בלתי פוסקת מצד ארגוני ימין, קיצוניים וקיצוניים יותר, וגם לנו בארגוני זכויות האדם יש מסורת לא קצרה של ביקורת כלפי בג"ץ, כלפי מערכת המשפט בישראל, אבל אני חושבת שאני לא צריכה לעשות הרבה בשביל לשכנע שהיא באה ממקור אחר. היא באה מתוך רצון מאוד מאוד חזק ששלטון החוק ישלוט כאן, שבג"ץ יהיה חזק ויהיה עצמאי ויהיה בלתי תלוי, אבל אנחנו גם עומדות על הזכות שלנו לבקר, להעביר ביקורת על פסקי הדין, כל עוד הביקורת היא גם מנומקת אבל גם נטועה היטב במסורת המשפטית שלנו, במערכת המשפט, בדין הישראלי ובדין הבינלאומי. אז מתוך המקום הזה אני בעצם אדבר איתכם היום, וכן תהיה פה ביקורת. אז צריך להבין משהו רק לגבי המשפט הבינלאומי, בלי להיכנס לזה יותר מדי, שישראל כן מסכימה שחלק מההוראות של המשפט הבינלאומי חלות עליה, זאת אומרת שהיא מחויבת לקיים את ההוראות האלה, למרות שמעולם לא טרחה לחוקק מתוך המשפט הישראלי את אותם הוראות דין. וזה נקודת המוצא שלנו, אנחנו לא ממציאות שום דבר, אנחנו לא באות לבג"ץ ומבקשות ממנו להכניס סיוע הומניטרי לעזה, כי הנפש שלנו הרכה והעדינה לא עומדת בזה, אנחנו באות עם טענות משפטיות וטענות עובדתיות שהן מאוד מאוד מוצקות. אני רוצה להקדיש את המעט זמן שיש לי בשביל לדון בשני דברים, הילד דיברה על אחד מהם, אבל הדבר שאני דווקא אתחיל איתו, כי הוא מבטא סוג של עתירות שהן עתירות פרטניות, ולא אנחנו ארגוני זכויות האדם, רק אנחנו באות ואומרות לבית המשפט תגיד למדינה לעשות ככה וככה, אלה באמת אנשים פרטיים שיש להם, גם בפני בית המשפט, אם הוא רק היה רוצה לראות, יש להם שם ויש להם פנים ויש להם סיפור, ואני רוצה להשתמש בסוג הזה של העתירות שאנחנו והארגונים האחרים הגשנו מאות מהם, כדי להראות את הבסיס לטענה שלנו, ששערי בית המשפט אולי פתוחים באיזשהו אופן רחב וסימבולי, אבל למעשה אני מקווה שעד סוף 8 דקות שלי אתם תבינו למה עבורנו זה לא ככה. אז אני מדברת על עתירות שנקראות הביאס קורפוס, בתרגום פשוט זה הביאו את הגופה, שאנחנו התחלנו להגיש אותם כבר בחודשים הראשונים של המלחמה. מה שקרה זה שבבת אחת ישראל קלעה אלפי אנשים, ולמה אנחנו מתייחסות לזה כעל העלמות? בגלל שהמדינה לא הסכימה למסור שום מידע על האנשים האלה. בסדר? אנחנו מדברות מצד אחד
על נגיד אלפי פועלים שהיו פה בהיתרים שמדינת ישראל נתנה להם ופשוט נעלמו בימים הראשונים שלאחר הטבח הנורא של 7 באוקטובר, אבל אנחנו מדברות גם על אנשים שבציבור הרחב יקראו להם נוח'בות, או אנשים אחרים שהיו בארץ ואנשים שנכלאו בתוך רצועת עזה, נעצרו ונכלאו. ואני רוצה להגיד שהיום המידע המפורסם הוא שלפי הנתונים של המודיעין הישראלי, רק 20% מבין אלה שישראל קלעה, ואנחנו מדברות על אלפים שעברו עינויים, שמתו בתוך מתקני הכליאה השונים, שהורעבו, שהושפלו, כל אותם אנשים, רק 20% מתוכם בכלל ישראל יכולה להראות שיש להם איזשהו שיוך ולא רחוק לארגוני הטרור. אז בעצם אנחנו התחלנו להגיש עתירות, אחרי שפנינו לצבא והצבא אמרנו אנחנו לא מאתרים תושבי רצועת עזה, זאת אומרת מתקשרת אלינו משפחה, ומהצד השני של הקו יש אימא שאומרת אני לא יודעת איפה הילד שלי, אני לא יודעת איפה בן הזוג שלי, אני לא יודעת איפה האח שלי, ואלה אנשים שרוצים לקבל מידע, הם רוצים לדעת אם ישראל מחזיקה אותם, ואם כן למה, ואנחנו בעצם באות לבית המשפט, המוקד להגנת הפרט הוביל את המהלכים הראשונים שמה, באות לבית המשפט והשופט סולברג קובע שאין שום בסיס חוקי שמאפשר לנו להגיש עתירות כאלה. זאת אומרת, אין לכם מה להגיש את העתירות האלה, כן? ואנחנו מכירות את התופעה הזאת של העלמות של בני אדם למשטרים חשוכים אחרים, וכשאנחנו באות לבג"ץ הוא אומר לא, אין שום בסיס. אבל לא הפסקנו והמשכנו לעתור, ובסופו של יום המדינה הועילה למסור איזושהי כתובת מייל, ובכתובת מייל הזה לפעמים הסכימו להגיד לנו כן, הוא מוחזק בשדה תימן, אותו מתקן כליאה ומתקן שאני באמת יכולה לכנות אותו מתקן עינויים בלי שום חשש, או במתקנים אחרים של הצבא, והעדויות מתחילות לצאת מאנשים ששוחררו, חפים מפשע ששוחררו מהמתקנים האלה, ואנחנו יודעות שמענים אותם, ואנחנו יודעות שלא נותנים להם אוכל, אנחנו יודעות את כל הדברים האלה, ועם זה אנחנו ממשיכות לבוא לבית המשפט, אני מדברת עליי ועל חברות עורכות דין, באמת מארגונים אחרים, ובית המשפט לא עושה דבר, ומתחילה להיות תופעה שאנחנו מקבלות תשובות, שאין אינדיקציה למעצר, ואנחנו באות לבית המשפט, והמדינה אומרת לבית המשפט אין אינדיקציה למעצר, ובית המשפט אומר אין אז אין, ומוחק לנו את העתירה, ואנחנו מתחילות להגיע גם עם תיקים שבהם אחרי העתירה המדינה אומרת לבית המשפט, וזו הפעם הראשונה שבה אנחנו ואותם קרובי משפחה, אמהות ובנות זוג מקבלות את המידע שאין, אחרי שהמדינה אמרה אין אינדיקציה, מדובר בגופות, אנחנו מנהלים הליכים על אנשים שהמדינה קלעה אותם, וכבר ב7 וב8 באוקטובר אותם אנשים מתו בזמן שהם היו במעצר, ואין שום מידע לגבי זה. לפני שבוע אמרתם אין אינדיקציה למעצר, עכשיו כשאני באה לבג"ץ אתם אומרים כן יש לי גופה, או כן באמת מצאתי אותו באיזה מתקן כזה או אחר, ולמרות הדבר הזה, ולמרות הציפייה שלנו שבית המשפט יגיד למדינה מה קורה פה, מדובר בחמישים, מדובר במאות אלפים שאת מעלימה, ופתאום את מוצאת אותם כי הוגשה עתירה, ואנחנו יודעות מה רמת הנגישות של אזרחים זרים ותושבי רצועת עזה ופלסטינים בכלל לערכאות שיפוטיות, כן, אם אנחנו לא היינו עושים את זה בחינם, אף אחד לא היה עושה את זה, ובכל זאת בית המשפט לא מוטרד, ולא דורש מהמדינה לא לעשות בדק בית, ולא לחקור ולבדוק, ולא לתת דין וחשבון על כמה אנשים את מעלימה שאין להם נגישות לבוא ולעתור בבית המשפט, ושום דבר מערכתי לא נעשה, ומאלצים אותנו להגיש עתירה אחרי עתירה, עד שבאחת העתירות אני לא יודעת מה קרה למדינה, המדינה אמרה בסדר, אנחנו מוכנות לבדוק, היא הציעה, הליך שמתנהל אצל השופט כבוב, המדינה הציעה מיוזמתה, כי היא הבינה שיש פה מחדל מאוד מאוד גדול, שהיא פשוט מעלימה אנשים ומשקרת לגביהם, ואז אנחנו כבר שבועות מחכות לאותו עדכון על מה המדינה עשתה כדי שמקרים כאלה לא יישנו, והמדינה מגישה בקשות ארכה, שזה משהו שאני אדבר עליו, ופרקטיקה שמדינה... אני רק אומרת שנשארו, בוא נגיד עוד 2 דקות. אז בסדר, אני אעבור לנושאים הבאים, אני פשוט חושבת שזה נושא שהוא רגיש במיוחד, והדבר הזה לא
לא מסתייע, ובית המשפט לא מורה למדינה עכשיו תצרי מנגנון שמאפשר למצוא את כל הכלואים האלה. הנושא השני שרציתי לדבר עליו, אני באמת עוברת מאוד מאוד מהר ולא אומרת את כל מה שרציתי, ואני מקווה שתהיה לי הזדמנות בהמשך, אז הנושא השני הוא באמת העתירות הגדולות של הסיוע ההומניטרי. כשהתחיל רעב והתחילו להגיע דיווחים על אנשים שהם באמת אין להם שום נגישות לסיוע הומניטרי, אנחנו הגשנו עתירה ראשונה במרץ 2024. את פסק הדין לעתירה הדחופה הזאת קיבלנו במרץ 2025, כשבית המשפט מקבל את כל הטענות של המדינה. עכשיו, אנחנו כשהצגנו טענות עובדתיות, זאת אומרת, הצגנו תשתית עובדתית בפני המדינה, זה לא כל מיני דברים שאנחנו ממציאות, זה התבססות מוחלטת על ארגוני הסיוע הבינלאומיים, האו"ם ואחרים, שפועלים בשטח ויודעים שיש רעב, הם יודעים שהם תרופות, הם יודעים שישראל מכשילה את מפעל הסיוע ההומניטרי, והם מפרסמים את זה. בפסק הדין של השופט עמית, הוא בעצם, הנשיא עמית, הוא התחיל כשופט, הוא סיים כנשיא, פסק הדין הזה הוא נותן כשהמעברים לרצועת עזה סגורים באופן הרמטי. אף אחד כבר לא יכול לטעון שישראל לא מרעיבה את התושבים ברצועת עזה, ובזמן הזה הוא נותן פסק דין שמתעלם לחלוטין מכל הטענות של הארגונים הבינלאומיים, מהעדויות שהם מביאים מהשטח, וקובע שישראל פועלת בהתאם לדין הבינלאומי, שהיא מקיימת את החובות שלה, ומזמין אותנו להגיש עתירה נוספת אם יש לנו טענות אחרות. כמובן שהגשנו את העתירה הנוספת, ומה שקרה זה שבמשך 3 חודשים ממשיכה הפרסה הזאת, שהמדינה בעצם לא מתבקשת, אף אחד לא מורה לה להגיש כתב תגובה לעתירה, לקיים דיון בעתירה, והמדינה מבקשת עוד ועוד אורכות, ואנחנו מביאות עוד ועוד עדויות של רעב מי שמתפשט, של ילדים ומבוגרים שמתים, ובית המשפט לא עושה דבר, וככה בעצם אנחנו הגענו למצב שאנחנו עלי התאנה של המדינה. אנחנו ארגוני זכויות אדם שבאים מתוך מטרה ומתוך אמונה שבית המשפט יגן על האוכלוסייה האזרחית ברצועת עזה, ובניגוד הטוקבקיסטים יבחין בין לוחמים ללא לחמים, בין מעורבים לבלתי מעורבים, ובית המשפט לא עושה דבר, ולכן באמת נקטנו בצד שהוא מאוד מאוד קיצוני, משכנו את העתירה תוך ביקורת מאוד ברורה ובהירה, שזה לא היה הליך שיפוטי. זה היה הצגת תיאטרון, וגם כזו שאף אחת מאיתנו לא הייתה לה קונה לכרטיס, וספק אם היינו נכנסות בחינם. אז אני אגיד את הדבר הבא, כדי באמת לסכם את הנושא הזה ככה, בצורה מאוד מאוד כללית. אנחנו לא מוותרות על בג"ץ, אנחנו לא מוותרות על בג"ץ ועל ערכאות השיפוטיות האחרות, בסיבה אחת, שכשקורה מה שקורה ברצועת עזה, ואנשים נתונים לכזאת עם מצוקה, וכל יום נאבקים כדי לשרוד, אנחנו יכולות להשפיל את עצמנו בבג"ץ, כי אולי זה יעזור. אבל ההרגשה שלנו בארגונים כיום, היא שאת הדין אנחנו נצטרך לתת בטריבונלים אחרים, ולא במסגרת בג"ץ, אנחנו כמדינה. אז אני עוצרת את זה כאן, למרות שיש לי עוד המון מה להגיד, ואני אשמח לענות לשאלות. אסנת, תודה רבה מאוד על הדברים המאוד מאוד בהירים, וכמה שאנחנו חושבות שאנחנו יודעות, וכל פעם מחדש באמת נגמרות המילים. יש פה כבר הרבה שאלות, אז בואי נתחיל ישר. יש פה שאלה על איזה אמנות ומה ישראל חתמה ומה לא, אבל אני חושבת שזה אולי פרטים טכניים יותר, שאולי נחכה רק אם יהיה קצת זמן. אבל השאלה ששואל מה הרציונל המשפטי של בג"ץ או של סולברג לצורך העניין? על מה הם מתבססים? העניין זה למרות שגם זה באמת דורש הסבר קצת יותר רחב, ואני באמת לא רוצה להציג את בג"ץ באופן דמוני, אבל אני אגיד ככה, חוק נתון לפרשנות, ובמדינת ישראל בג"ץ יכולה לפרש את החוק איך שהוא מוצא לנכון, ובמקרה שלנו אנחנו רואים פרשנות מגמתית, פרשנות שבאמת מתבססת כל כולה על האופן שבו מדינת ישראל מפרשת את החוק הבינלאומי, ואני אתן דוגמה אחת מאוד מאוד פשוטה, שזה שוב איך בג"ץ יכול לדחות את כל מה שהארגונים הבינלאומיים אומרים לו, הוא צריך לנמק את זה. אז אני אפנה לפסק הדין של הנשיא עמית, ואם מישהו מכם יוכל למצוא נימוק אחד כדי להסביר
מדוע מצאו לנכון השופטים להתעלם לחלוטין מכל התשתית העובדתית, ולקבל את כל מה שאמרו להם הקצינים במדים שהגיעו ודיברו איתם במעמד צד אחד? אני אשמח לדעת מזה. אין שום רציונל משפטי שמאפשר את זה. ואני אגיד רק עוד מילה אחת, אין היום אורגן משפטי בעולם שיקבל את העמדה, את האופן שבו בג"ץ או מדינת ישראל מפרשת את הדין הבינלאומי. אז אולי בהמשך לזה, יש כאן כמה שאלות על טריבונלים, שאת גם רמזת טריבונלים אחרים. אתם יכולים לפנות לטריבונלים בינלאומיים כאלה ואחרים? אתם לא מדינה, אתם לא... אבל האם אתם פועלים גם בזירות האלה? אז אני אגיד שאנחנו בעצמנו לא יכולים לפנות, וזה באמת אחד הדברים שצריך להבין אותו, בג"ץ או דיון נוסף בבג"ץ, ושם נסגרות הדלתות. אבל כן אנחנו נביע אכזבה גם מהאופן שבו בית הדין הגבוה לצדק מתנהל בתביעה של דרום אפריקה, כשבית הדין נדרש שוב ושוב לנושא של הסיוע ההומניטרי, ולמרות שישראל מתעלמת מהצווים שלו, אנחנו לא רואים את ההליך הזה מתנהל באינטנסיביות הראויה. אין לנו זמן, כן? אנשים מתים ברצועת עזה, הפשעים שישראל מחוללת שם, הם מתאספים אחד על השני, ואני לא חושבת שיש עוד דוגמה כזאת נוראית ממדינה שתופסת את עצמה כמדינה שומרת חוק, מדינה דמוקרטית בעשורים האחרונים. אז גם שם אני חייבת לומר בכנות, הדברים לא קורים כמו שהם צריכים לקרות. יש כאן כמה שאלות על איך אפשר למצוא ולהפיץ את הדברים שאת אמרת, גם את ההסבר אולי, את אמרת שכשכתבתם הסבר למשיכת העתירה, האם יש מקום שאפשר למצוא את ההסבר הזה, להפיץ אותו אולי? באתר של גישה יש קודם כל הכל חשוף, הכל שקוף, כל כתבי בית הדין, גם אלה של המדינה נמצאים שם, ואפשר לראות את הכל, כולל דוח שאנחנו פרסמנו, ביקורת על העניין של עתירת הסיוע ההומניטרי. אני ממש מציעה, הוא גם מאוד ידידותי, וכמובן אפשר לפנות אלינו למידע נוסף. יש פה שאלה מתימנה, היא כותבת המבצר נפל, ומה... היא כותבת, מעניין אם אסתר חיות שומעת את הדברים, זאת אומרת, האם אתם יודעים על משהו, האם יש ביקורת של אנשי עבר, של שופטי עבר על בג"ץ, האם יש ביקורת פנימית בעולם המשפטי? לא נראה, זה לא נראה ככה, ואני לא חושבת באמת שאסתר חיות הייתה פוסקת אחרת. אני חייבת להגיד שהשופט הנשיא עמית הוא בסך הכל שופט קשוב, זה לא היה עוזר. בית המשפט מגבה באופן מוחלט את המדינה, הוא נותן לה אור ירוק, הרבה מאוד מהפשעים שאנחנו רואות שמבוצעים היום, לא היו מתבצעים אם בית המשפט לא היה מאפשר את זה. יש פה עוד שאלה, האם תושבי עזה יכולים לתבוע את מדינת ישראל בצורה זו או אחרת? אני מניחה שהכוונה פה לתביעה אזרחית כמדינה, את סמלי השלטון? לא. אני גם לא על זה, יש תיקון לחוק הנזיקין, זה מאוד מאוד בעייתי, אפשר להגיש תלונות לצבא ובקשות לחקירה. בסופו של יום חלק גדול מהעותרים והעותרות שלנו הם תושבי רצועת עזה, אנחנו בעצם משמיעים את הקול שלהם בבתי המשפט, אין שום קשב לקולות שיוצאים מרצועת עזה. אני יודעת שיש לי מעט זמן, אבל אני רוצה לתת דוגמה. אנחנו באנו לבית המשפט במצב שבו אנשים שתו מים מזוהמים ואכלו אוכל לחיות שהם טחנו ועשו מהם אוכל, וכשאנחנו באנו עם העובדות האיומות והנוראות האלה, בא קצין מתאם פעולות הממשלה בשטחים וטען בפני ההרכב שיש להם תמונות שמראות שתושבי רצועת עזה בצפון הרצועה מתלבטים בין שווארמה לפלאפל. אני בתור שופטת, זאת אמירה שאני לא הייתי מוכנה לשמוע, אילולא היא הייתה מבוססת בעובדתית בצורה מוחלטת, כי זו אמירה מרושעת, זו אמירה אין לה מקום כשאנשים גוועים מרעב, והיו לנו אין ספור דוגמאות כאלה, ומעולם בית המשפט לא הורה למדינה לעשות דבר, לא השמיע ולא מילת ביקורת אחת. בכל 5 הדיונים שהתקיימו, דיונים ארוכים ודיונים מפורטים,
אנחנו לא ראינו פעם אחת, ואנחנו רואים לפעמים מקרים שבתי המשפט ביקורתיים כלפי המדינה, לא ראינו את זה קורה פעם אחת. אז מול הזוועות האלה, אנחנו היינו מצפות לכל הפחות לניהול של הליכים. אנחנו לא צריכות שבג"ץ יקבל את הדברים שלנו כמו שהוא מקבל את הדברים של המדינה, כאילו הם ירדו מהר סיני ביחד עם לוחות הברית. זה לא מה שאנחנו צריכות, אבל דיון משפטי רציני, עמוק, חייב להתקיים, והוא לא מתקיים. אסנת, זמננו תם. יש כאן עוד, שוב שואלים, כל החומר אז אני רק אחזור על מה שאסנת כבר אמרה, שכל החומרים שאסנת דיברה עליהם, נמצאים באתר, כתובים, גם אני מניחה שיש חומר באנגלית, ושהוא נגיש. אנחנו מתרגמים בוודאי. שאני מניחה גם שעושים, אולי רק תגידי על זה בשתי מילים, עושים שימוש בחומרים שלכם בעתירות בהאג, או בעתירות בפני בית הדין הבינלאומי? אין לנו מידע על זה, ואני גם משערת שרובכם מכירים את התיקונים לחוק, וזה בוודאי לא דברים שאנחנו נדבר עליהם בהרצאות מוקלטות ופומביות, אבל אנחנו עושות מה שצריך לעשות. כל מה שאנחנו יכולות לעשות, אנחנו בהחלט עושות. שרון שמה פה את האתר של גישה, זה גישה.org, מאוד קל למצוא, כל החומר נמצא שם. אסנת, תודה שאתם מוכנות באמת לדפוק את הראש בקיר פעם אחר פעם בשביל כולנו, באמת מעורר השתאות ואני יודעת, השראה, אני לא יודעת, אבל תודה שאתם עושות את זה, תודה שבאת לחלוק את הדברים האלה איתנו. מחר אנחנו נהיה בהרצאה השנייה שלנו להשבוע, פרופסור איתי מריאנברג מיליקובסקי, שידבר על התנגדות למלחמה מזווית ראייה דתית והומניסטית. תודה רבה אסנת שהיית פה איתנו היום, להתראות מחר. תודה רבה.